שלום לך. אנחנו נתקין לנו עכשיו שייק שמבוסס על פירות יער, מעט גלידה, ובעיקר המרכיב הזה, החשוב הזה, מה זה מקרא סופר פוד, ג'וג'י בריז, אתן למצוא אותם בכל דוכן פיצוחים בשוק, גם בסופרים. זול זה לא, אבל זה מאוד מאוד מזין ומחזק את המערכת החיסונית. אנחנו בשייק אנטי קורונה נקרא לו. אני אוסיף טיפה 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 ריחן. וג'וג'י ברי שמנו. אני אוסיף לזה מעט דבש. הדבש נמצא כאן. ומיד נחזור עם השייק. השקר הזה הוא לא סיפור יקר, זה סיפור די זול, אפשר למצוא אותו בחנות רז אלקטרוניקה בנביאים, רק שכרגע חנויות סגורות, אבל באופן כללי זה שקר לא יקר. מאוד פופולרי של יונדאי, מומלץ. צריך להפעיל יותר מדי, עצם פעולת הירבול והמיכל לגרגירים קטנים, זה מה ש... הופך את הסופר פוד לסופר סופר פוד, כי זה גורם למערכת העיכול להקל את זה באופן יותר טוב ונכון. עם השנים אנחנו פחות ופחות מתעסקים בלעיסה, משהו שאולי עושים בתור אדם קדמון, אנחנו פחות אוהבים ללעוס תכלס, לכן התרגלנו למזון מעובד. אבל בסופר פוד אנחנו נותנים דגש על מרכיבים חיוניים שאין אותם בדרך כלל במזון המעובד, שמורכב בעיקר מפחמימות, סוכרים וכלום. אז הנה לכם שייק שמבוסס על פירות יער, טיפה גלידה וג'וג'י בריז, שהם סופר פוד, מרכיב מאוד חיוני ומאוד מחזק למערכת החיסונית. כוס אחת מהדבר הזה כל יום, והנה כבר עשיתם חצי דרך בדרך לחיסול הקורונה הפרטית שלכם. חלק גדול מהקסם בשייק זה פעולת ההגשה, שיהיו תמיד הכוסות המיוחדות והקרח שמתלווה, ומיד נמזוג. יש לשייק את הערך הערך הבריאותי שלו, וגם בכלל לא טעים. מרכיבים מאוד פשוטים שאפשר בכל בית חיפאי ממוצע למצוא ולהכין. לרוויה, לחיים.